שלום חברים, אחד הדברים שאני הכי אוהב לאכול בננות, זה באמת אחד הדברים שאני מסוגל לאכול כל יום כמה פעמים ביום, וקניתי בננות ולמרות שחלפו מעל 10 ימים, הבננות נשארו קשות וירוקות, כפי שניתן לראות פה. אני ממש לא יודע מה לעשות, לא מצאתי את הפתרון, איך גורמים להם להבשיל, בכל מקרה הם נשארו פה, ואפילו פניתי לירקן והוא אמר לי, אני לא יודע מה לעשות. אז בתור ניסיון אמרתי, אולי הבננות הם יצור חברתי ואולי הם ילמדו מהבננות האחרות שאלה כן מבשילות. ואמרתי, אולי הבננות האלה באמת יקנעו בצהובות והם יבשילו גם, אבל זה לא קורה. ומה שאני רוצה להגיד, אם למישהו יש רעיון מה אפשר לעשות עם בננות שנשארות ירוקות ולמה זה קורה, אני מאוד אשמח לדעת.